את זה, גגי? כלב טוב! הכלב הוא בהחלט ידידו הטוב של האדם, וואו! קומפון! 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 ואני רוצה למעוך את הדרדס הזה, אני שונא אותו! פסק זמן, פאפי! סוף סוף! העצלן הזה זקוק לתמריץ שיגרום לו לזוז. חת חתול, גרגמל מחפש אותך. אולי יהיה לך יהיה כלב, אבל אני אתבוס את כל הדרדסים ואוכל כמו מלך, והמונבון הכלכל הזה יהיה הראשון. שלום, פאפי, ישנת שינה ערבה? רף, רף, רף. אתה רעב? נו, אולי אנחנו משחקים במשחק חדש, אה, פאפי? זה נחמד, פאפי. אבל איך יוצאים מכאן? לא יוצאים. מה? אבל אל תדאג, בקרוב יהיו כאן עוד הרבה דרדסים. זהו, פאפי לא רק מתנהג מוזר, הוא גם מדבר מוזר. מדבר? מה קרה, תופינים קטנים וכחולים? החיים בזבל, אה? כלב טוב! עכשיו, מה דעתך להתרענן קצת? בתיאבון אוויל? זה לא יהיה קל כפי שחשבתי. אין פה שום דרדוס בזכר לביצי בדולח באף אחד מספריי. על מה כל המהומה? היכן כל הדרדסים? פאפי, האם ראית את דרדסי הקטנים? רף, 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 רף. הראה לי איכן הם. אני אקח אותך לשם אישי. גרגמל. בכבודי, אבל לא בעצמי. ידעתי שתיפול למלכודת שלי, דרדס סבא. שום דרדס לא יוכל להתגבר על ביצת הקסם שלי. לא תחמוק ממני אף פעם. הביצה! הביצה המדהימה שלי! כלב טוב, קארי! לא משאיר פירור! מה זה הסבל הזה? רפש מטוגן בטעם חלזונות! כבר אכלת שתי צלחות שלמות! או, דרדוס משמיים, פאפי הוא פאפי שוב. בוא פאפי, עלינו למצוא את הדרדסים. תודה שהושטת את הרגל, פאפי. אני שמח שפאפי חזר להיות שוב פאפי. גם אני דרדס פידונצ'יק, כי יש לי עוד כמה משחקים ללמד אותו. יוהו, דרדדיו. וכעת, החידה של סמרטיס. מה משחקים משמשים בהפסקה? גוגויים! זה לא כמו עם סמרטיס. כמה דגני נסקוויק שתדנו? אל תעשה את נסקוויק גרנב, בוא נציל אותו. וואו, דגני נסקוויק.
נסקוויק. הסתכלו! החלב הופך למערבולת שוקולד נסקוויקית. מציל אותי בכל פעם מחדש. דגני נסקוויק הופכים את החלב להרפתקה של שוקולד. ועכשיו קבלו 1, 3, 6 קפמים שונים בדגני נסקוויק. קסם מדליק בכל אריזה. חדש, דני שטראוס וגבי הסיבובי, הכי טעים, מכיל חלב טרי, סידן וויטמין D. דני שטראוס, הכי חזק. מקדונלדס מגישה ארוחת מקף לילדים. קיבלתי לימונד, פננה, שימי גז. אוקיי, להירגע, אני בשליטה. הנביקס, תן לו בספארקים. הנה זה מגיע. ספארקים, גנים בטעמי פירות של תלמה. עכשיו, קסם על הבוקר. שותים חלב תנובה על הבוקר ועושים קסמים מדהימים. פרטים על הקרטון. איזה בוקר. הייתה רצינות חלב תנובה. עוד יומיים הוא מגיע. נסיך מצרים, בווידאו. על ההיט שעשה היסטוריה. קלטת שחייבת להיות בכל בית. אל תחמיצו. נסיך מצרים, לבחירה בווידאו. זה ספי. יש לו סדרה חדשה. ספי, ספי, סדרה חדשה, שינורי קשת, שבת הבאה. שני, המסך כולו זהב. ב8.5 כל הכוכבים הגדולים ביותר מתאספים לטקס מסך הזהב. מי יהיו הזוכים באוסקר של הטלוויזיה? ב10.25, טירונות. לא אני שפישלתי בהתאספות. וב11.40, לגעת ברשע. שני ברשת, ערב שכולו זהב. אם השם דומה, איך נדע שאין שתיים? אם עינת ארלי חוזרת, לא נרצה פעמיים? שלישי וחצי, שישי וחצי. שתי תוכניות שונות, מנחה אחת, ואתם נהנים כפליים. בקרוב בתלעד. הערב הראשון של העונה. הערב הראשון של השבוע. הערב הראשון של הבידור. ראשון, הערב הראשון של הטלוויזיה. שידורי קשת. דם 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 דם. וואו, היבול מדורדס ביותר. היי קרי, תראה, מצאתי עוד אבטיח בשל. אכן מצאת שבבית, דרדסי אותו עם כל היתר. אני נהנית לעזור לך, איקרי, כי אני יכולה להתלכלך ואף אחד לא יתרגז עליי. אבק מלוכלך הוא דבר משובח. ארוחת ערב, באו לאכול, לפני שהכל ייעלם. אוף, בדיוק עכשיו היה נחמד. האבטיחים יהיו כאן גם מחר, וגם האבק. איזה כיף. בוקר טוב, חרוצון, בשגדה, עוד יום מדורדס הפציע. נכון, זה היום המושלם לתקן את הסכר. או, כמעט מושלם. למה אתה תמיד שמח ומדורדס בבוקר, איקרי? טוב, השמש מהירה בזיו והיבול אינו מחזיר. מה עוד צריך דרדס בחיים? היי, אולי תיסע בנהירות? וואו, חיי דרדסותי, מה עושה נדלת בשדה הבטיחים? היא צריכה להיות קצת יותר מפוחה. אני
חופשי! אני חופשי! חזיז וגזר גם אותי, מי אמר את זה? או, אדון יקר שלי, תודה ששחררת אותי. תודות, רב תודות, תודות, תודה לך אדוני. מי אתה? ומה אתה עושה בשדה האבטיחים שלי? אני? אני שדון, כמובן, אתה יכול לקרוא לי שדוני. זה עדיין לא מסביר מה אתה עושה בשדה האבטיחים שלי. למעשה, הייתי כלוא בבטן האדמה כדי לרצות את האדון הקודם שלי. לא יודע, משהו מוזר כאן. חכה, אני אוכיח לך. אתה מקיים משאלות? שד משחת, אני רוצה מובה גדולה, תרדסטותים רבים וטעימים, ו... צער לי, אך אני יכול למלא רק את משאלותיו של אדוני. אחרי הכל, הוא שחרר אותי. טוב, זה מאוד מדורדס מצדך, אבל למען האמת, אני לא חושב שיש משהו שאני ממש רוצה. אה? אתה לא רוצה תהילה? עושר? אוצרות שאפילו לא חלמת עליהם? ומה בדיוק אני אעשה בהם? עכשיו, אם תסלח לי, עוד מחכה לי עבודה רבה. עיקרי, חכה! חושב על הדברים המדורדסים שאתה יכול להשיג! עליי לשמח את האדון החדש שלי. ומכיוון שהוא האדון שלי, אני אשרת אותו אם הוא ירצה בזה וגם אם לא. אבל עיקרי, חשוב כמה מאושר שדון יכול לעשות אותך. מאושר? כל מה שאני צריך זה יבול טוב, דרדסטותים לרוב ואבטיחים גדולים. אבטיחים גדולים? אני אתן לו את האבטיח הגדול בעולם! כך הוא יהיה מאושר! קדוטה כסבא! מה מתרנס פה? אה!